שלום כולם, אני בועז פיילר, וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-19 ל-26 באוקטובר 2019. פה אני מדבר על מה שקורה בשמיים ומשפיע על כולנו, בני ובנות כל המזלות. אז השבוע הזה הוא שבוע שאנחנו צריכים להספיק בו הרבה. ובמקרה שלנו, הישראלים, ממש מהרגע שסוכות מסתיים, הייתי ממליץ לכם, או עוד אפילו לפני שהוא מסתיים, כבר להתחיל להספיק בו דברים. בתחילת נובמבר יש לנו חזרת מרקורי, נסיגת מרקורי שמתחילה, וירח חדש די אינטנסיבי ולא יציב שמתחיל מחזור ירחי שייתן את החוסר יציבות הזאת לשלושת השבועות הקרובים. ולכן ההמלצה שלי היא באמת לקחת את השבוע הזה בשתי ידיים ולעשות איתו מה שאנחנו יכולים בשביל להגביר את הרוגע והסיפוק ולשפר מצבנו, מה שנקרא, לקראת החודש אחרי. בוא נראה. דרך אגב, החדשות הטובות הן זה שא', יש לנו את הכלים לעשות את זה בשבוע הזה, ושוונוס, שהיא אחראית על הסיפוק שלנו בגדול מהחיים, מהמערכות יחסים והאהבה שלנו, מעצם זה שאנחנו בגוף, יש לנו 5 חושים, ואנחנו מרוויחים כסף, ומביאים ערך לדברים, ושלנו יש ערך. כל הדברים האלה, ונוס אחראית עליהם, והיא עוברת השבוע אחלה מסע. היא עוברת כל מיני מעברים שטובים לה ונעימים לה, ואם אתם רוצים פירוט, אז ונוס במשושה לשבתאי ביום ראשון, זה מביא ערך, זה טוב במיוחד לעבודה, זה טוב אנשים ברמות שהן גבוהות מאיתנו, זה טוב לייצוב של מערכות יחסים, לקיבוע של מערכות יחסים, להשתתה של מערכות יחסים. יום אחרי זה היא עושה משולש לנפטון, זה מביא השראה, זה מביא רומנטיקה, זה מביא נאיביות, תיזהרו לא להיות מדי נאיבים עם הצעות חדשות או אנשים חדשים שנכנסים לכם לחיים בזמן הזה, אבל תהנו קצת. וביום שישי, אני חושב, כן, ביום שישי היא עושה גם משושה לפלוטו, שזה בכלל טוב ליחסים אינטימיים, ליחסים יותר עמוקים, ליחסים יותר אותנטיים, וגם להעלאה בעבודה, לרכישה של עמדת כוח בעבודה או במערכת היחסים. אז ונוס עוזרת לנו, יש גם הרבה פלוטוניות באוויר שעוזרת לנו להשתנות ולמצוא את הכוח בפנים ולעמוד אל מול האתגרים. השמש תיכנס למזל עקרב ביום רביעי 23 לחודש, מזל טוב כל העקרביות והעקרבים, החיים לא היו אותו דבר, לפחות שלי, בלעדיכם, אתם המורות והמורים הגדולים ביותר שלי, ותהיו ברוכים, איזה כיף שנולדתם. לימדתם אותי הרבה על החיים ועל המוות, במקרה שלכם. וזהו, תודה שאתם מציבים את האור והאופל בצורה כל כך מעניינת, ומפתה גם כן, מפתה להכיר את המעלה ואת המטה, את הגוף ואת הרוח. אז כל הכבוד לכם על האותנטיות. רוב הזמן. בוא נראה, אני בכוונה לא עובר יום-יום. אני בכוונה משחרר אתכם מזה. אני בכוונה רוצה לתת לכם כנפיים. לא רוצה שתחשבו כל בוקר מה בועז אמר לגבי היום הזה. אני רוצה שתהיו עצמכם. ובכל זאת, יש כמה דברים שאני צריך להזכיר. אז יום שבת ה-19, תזכרו שהוא קצת רגיש, דווקא יום להיות עם אנשים שאנחנו מרגישים אליהם הכי שייכים, בין אם יש קרבת דם או אין קרבת דם, זה לא משנה, ולהיות עדינים גם עם עצמנו. וביום שני יש אנרגיות מאוד חזקות בשמיים, אנרגיות שמלוות את כל השבוע הזה, אבל הם בשיא שלהם בראשון שני. יש בעצם גם עפיפון גדול בשמיים, שזה משולש מים גדול במקרה הזה, ועוד משולש קטן, שזה הרכב מאוד ממוזל. זה הרכב שאומר, בונה, אנחנו יכולים לקפוץ מעל מכשולים שעמדו בדרך שלנו קודם, ולגשר על פערים שלא הצלחנו לגשר ביניהם קודם, שלהפך עמדו במנוגד אחד לשני בחיים שלנו. אחלה זמן, אחלה זמן להתקדמות, להתרחבות, אחלה זמן. והמרכיבים שלו זה הדרקונים עם הירח, שבתאי פלוטו, נפטון ומרקורי ונוס. כלומר, באמת זמן עם הרבה מזל ואפשרויות להתפתחות וליצירה של ערך. אבל באותו זמן יש גם מה שנקרא T-square, שזה שני מרובעים שבקודקוד שלהם ניצב בעצם כוח
כוכב מאדים במקרה שלנו, ויש את הירח והדרקונים שמאדים כרגע נמצא במרובה אליהם. בטיסקוור הזאת עומד ומסתכל על שניהם, נמצא באמצע הדרך בין הזנב והראש, והזמן הזה הוא זמן שהוא יותר אינטנסיבי ואגרסיבי ואימפולסיבי עבור כולנו. האנרגיות הזכריות והילדיות מוגברות. שימו לב, הגבירו רוגע, שימו לב יותר לב לתאונות, שימו יותר לב בדרכים, שתשארו בטוחים. זה לא הזמן הכי טוב לבנג'י, זה לא הזמן הכי טוב לנסוע לסקי, זה לא הזמן הכי טוב לעשות ספורט אתגרי. לא לנסוע מהר, לא לצעוק חזק, לא להרים מ-0 ל-100 מהר. זה זמן שנותן את התחושה הזאת. עכשיו, המאדים הזה הוא לא סתם במרובה לדרקונים, הוא במרובה גם לשבתאי ולפלוטו אחר כך, והרבה אינטנסיביות, זה מאתגר אותנו, זה מאתגר אותנו, ובכל זאת, שימרו על הרוגע. מורה שלי לאומניות לחימה, יוסי שריף, מאקבן. .org שהוא גם ממציא שיטת דטנט לשליטה רגשית שמלומדת גם אצלנו במנגנוני הביטחון בבתי הספר לקצונה, גם במנגנוני ביטחון בינלאומיים וצבאות בינלאומיים. כלומר, שיטה ממש מעולה לויסות רגשית במצבי דחק, ויסות רגשי במצבי דחק. נותן תרגילים שקוראים להם soft reset, super reset, לאיזון, התאזנות רגשית, והם משלבים בעצם מודעות, פעולה קוגניטיבית ותנועה. אוקיי? אז למשל, soft reset אחד שאני יכול לתת לכם זה נשימה פנימה, הוצאה. נשימה פנימה, הוצאה. נשימה פנימה, הוצאה. ואחרון, נשימה פנימה, הוצאה. אז ממש נסוף טריסט אחד שבמהלכו אני מסתכל על הדברים, אני מביט בדברים, אני לא הדברים. ולאחריו יותר קל לי לא להתנהל מתוך המקום האימפולסיבי, האגרסיבי, הכועס, הלא שולט, הלא קוגניטיבי. מה שאני בעצם עושה בזמן הזה, זה לא מאפשר למוח הזוחלי שלי להגיב. אני מעלה את זה חזרה למוח הסרברלי. וזה חשוב בזמנים האלה, אם אנחנו רוצים להוציא מהם את המיטב ולא רוצים להיפגע. בואו נראה, יש לי עוד משהו חשוב להגיד לכם על השבוע הזה. כן, ביום שישי, לא להגזים, לא להתווכח מדי, לא להיות קפדניים מדי, וכך גם לא ביום רביעי. אוקיי? אז זהו, המולות, הזווית המדויקת של מרס אל הדרקונים היא ביום שני ה-21 לחודש. בוא נגיד שיום רביעי הוא, דיברנו עליו, חמישי רגוע דווקא וכיפי ויציב ומעניין, אבל כל הזמן הזה לא להיות קפדניים מדי, לא עם עצמכם, לא עם אחרים. שבת גם להיזהר עם זה, במיוחד בשבת בערב, בשבת בלילה. אז שיהיה לנו באמת שבוע מצוין, אני מזכיר לכולם, קבוצות נפתחות איתי מיד אחרי סוכות, גם מתחילים, גם מתקדמים. מיד להתקשר אליי, יש טלפון שלי בסוף הסרטון, אם אתם מעוניינים או מעוניינות, ללמוד איתי. אז שיהיה לנו חג שמח, ושנגביר אור, שנחיה הרבה ונשגשג. תודה שאתם מקשיבים ומפיצים את הסרטונים האלה.